למרות שאסף הוא הילד הצעיר במשפחה, הוא הכי קטן, זה ריגש אותי בדיוק כמו הילד הבכור כשהוא הלך לכיתה א' וכמו הילדים האחרים. גם לי היו פרפרים בבטן וגם אני קצת לא ישנתי בלילה, ואני מאחלת לו בהצלחה ולכל הילדים בכיתות א' וגם למחנכות, ושיהיה להם טוב ושהם יהיו שמחים ומאושרים. זהו, ותודה לכולם. בוקר טוב, שנה טובה לכל ילדי כיתה א' וכל בית ספר רננים. אני אבא של אסף עזריה מכיתה א', 2, ואני אשמח שיהיה לכם רק טוב וכל שתאכלו לעצמכם מתגשם, ושנה טובה לכם. שלום, אני אבא של מתן שרגני, עולה לכיתה א', ובתור אבא שלו אני מאוד מאוד גאה בו ושמח וגם מתרגש מאוד. אני מאחל לו שיהיה לו התחלה חדשה וטובה, וזה לא קל לי ולאמא שלו, אבל אנחנו נתגבר, וזהו. אני אוריה מכיתה א', אני רוצה ללמוד לקרוא ולהכיר הרבה חברים ואני מאוד מתרגשת. וואי, מקסים. שלום, לי קוראים ליאן, אני עולה לכיתה א' רננים, אני עולה לכיתה א' רננים, ואני רוצה ללמוד איך לקרוא, לכתוב ולעשות הכל ולהצליח בכל מה שאני יכולה. שלום, לי קוראים ירון ואני רוצה ללמוד חשבון, לקרוא ואני רוצה הכל. אני דור, אני בכיתה ב' וכיף לי להיות בכיתה ב' כי זה כיף. אל עולמי
בכיתה ו' 3, ואני חושבת שכיתה ו' זה בבית ספר זה הכי חשוב, ואני רוצה לאחל לכל הכיתות הנמוכות שיהיה להם בהצלחה. שלום, שמי זוהי לוצר מכיתה ו' 3. אני רוצה לאחל לכיתה א' שתהיה להם בהצלחה ולכל הכיתות הנמוכות, ואני חושבת שגם שכבה ו' בכללי היא שכבה מאוד חשובה